אבא שלי היה האיש הכי טוב בהכל, הכי חכם, הכי נחמד, והוא לימד אותי כל כך הרבה בחיים האלה. הוא היה פשוט בן אדם כזה טוב. אהבתי אותו ואני עדיין אוהבת אותו כל כך. הוא היה מוריד אותי לפני הגן והיינו עושים תחרות מי אוהב את מי יותר. התחלנו ב"אני אוהבת אותך עד הגג" ובחזרה. והמשכנו ל"אני אוהבת אותך עד הירח" ובחזרה. אמרנו "אני אוהב אותך יותר" ו"אני אוהבת אותך יותר". הוא היה כל כך מושלם, הוא היה חכם, והוא לימד אותי לעשות מה שאני רוצה בדרך שלי. הוא לימד אותי להגשים את כל המטרות שלי, כי הוא עשה את זה בעצמו. אלה לובין. ברוכים הבאים לפודקאסט שחקן נשמה, הפודקאסט בדרכו של ליאור לובין. בפודקאסט הזה אני מארח את דרורית גלפז, אמא של ליאור, זיכרונו לברכה, שהיא בעצמה פסיכותרפיסטית, קואוצ'רית ומנטורית לייעוץ עסקי, שמעבר לאמא היא גם הייתה המאמנת שלו מאז לידתו. ונשתף אתכם בסיפורים מהמסע שלהם למימוש הפוטנציאל שלו, בדרך של חינוך אוהב, הקשבה אמיתית וחופש בחירה. אני עודד שעשוע ואני חבר שמתגעגע. שיחקתי עם ליאור בשנים הראשונות שלי בבוגרים. ליאור הפך להיות ממישהו שאני מעריץ לחבר קרוב, והיה אחד האנשים הכי משמעותיים בחיים שלי. הוא לקח אותי יד ביד בהמון דברים ראשונים, והכיר לי עולמות שאני מקווה שנדבר על כולם במהלך הפודקאסט הזה. ליאור השקיע בי והאמין בי בצורה שלא ידעתי להכיל אז. לצערי ב10 שנים האחרונות לחייו התרחקנו. אני מרגיש שזה הפספוס הכי גדול שלי. ליאור לא פגש את הילדים שלי, ואני לא הכרתי את שלו. והוא לא פגש את הגרסה החדשה שלי. לא פגש את העודד החדש. הפודקאסט הזה מתאים לכל מי שמכיר את ליאור, וכמובן גם לכל מי שלא. הסיפורים פה ייגעו בעולמות העמוקים של ליאור. ספורט והורות בספורט, תודעה, דת, חברות, נאמנות, משפחה, וכמובן אהבה. כל אחד ואחת יוכלו לקבל פה משהו. לליאור היה חשוב להעביר את המסרים שעזרו לו ושלמד מאמא שלו להורים לספורטאים צעירים ולספורטאים צעירים. ולכן בכל פרק יהיו פה ממש כלים שתוכלו לקחת לחיים האישיים שלכם ולמערכות היחסים שלכם. למי שלא מכיר, ליאור לובין היה דמות מוכרת ואהובה בכדורסל הישראלי, הן כשחקן והן כמאמן. הוא התמודד עם מחלת הסרטן בחודשים האחרונים לחייו, והוא הותיר אחריו מורשת עשירה בענף. הוא זכה בתארים רבים במהלך הקריירה שלו, כולל אליפות וגביע עם מכבי תל אביב, תואר תגלית העונה, מלך האסיסטים, מלך החטיפות. כמאמן הוא הוביל את הפועל גלבוע גליל לשתי אליפויות הליגה הבלקנית, ואת הפועל באר שבע לאחת. בנוסף לשותפותו בשחייה בדאבל ביוון עם פנתינייקוס, כעוזר של עודד קטש. וואו. עשינו את זה. איך ממשיכים מפה? איך מתחילים מפה? וואו. כן. אז דרורית, קודם כל תודה שבאת. תודה לך, עודד. שיזמת את הדבר הזה שיצא במהלך המון שיחות בינינו, עם מחשבה עמוקה באמת של לא יכול להיות שלא נשאיר פה עוד דברים מהמורשת של ליאור שהשפיע על כולנו. ממש. ונמצא איתנו פה. לגמרי. כשהוא נולד כבר ידעתי שזו מתנה שקיבלתי מתנה. אז מבחינתי הוא היה המורה שלי. נכון שהייתי המאמנת שלו לימים, אבל הוא היה המורה שלי גם. זה חלק מה... אז אני רוצה להתחיל דווקא איתך. דווקא להכיר רגע את הדמות הזאת שהייתה כל כך מעורבת בחיים שלו, ולשאול אותך קצת על הילדות שלך. וואו. הילדות שלי. הילדות שלי בנויה, אם אני ככה אסוציאטיבית, מעלה בזיכרון כרגע, זה הרצון תמיד, האומץ. אומץ, אני ברחתי. עשיתי המון בריחות. בגיל 2 ברחתי מהבית. ובגיל 4 ברחתי, ואחר כך לימים הבנתי מה דרורית, מה הבריחות האלה. זה מין אומץ כזה, לגלות אותה, לגלות את מי שהיא. זה היה כל הזמן מין שאיפה כזאת שהיא לא הספיקה לי. הייתה ידיעה פנימית של מי אני, מבלי לדעת, אבל מין ידיעה פנימית מתפרצת כזאת.
ואז בגיל 2 פתחתי את הדלת של הבית והלכתי לשכנה ונעלמתי. ילדה היחידה, נכון? לא, היה אח, כן. אבל אז אני חושבת, לא, הוא עדיין היה בבית, אחר כך הוא היה בפנימיה. כן. אבל אני פשוט יצאתי, כאילו, שלום, ביי, כזה. חיפשו אותי ולא ידעו איפה. ובגיל 4, כשאמא שלי לקחה אותי לארצות הברית, בשדה התעופה, אז דרורית עזבה את היד של אמא, והתחילה ללכת לבד בשדה תעופה בניו יורק. ואת מרגישה, את זוכרת את זה כאיזושהי חוויה של חופש? חופש. גיליתי את המדרגות הנאות, העולות ויורדות, וזה מה שעשיתי. המאבטחים חיפשו, אני בכלל לחשוב את אמא שלי איזה היסטריה. כן. מטורף, כאילו הילדה הקטנה. וגם ילד יכול להיכנס לכזה היסטריה. ברור, לא, אני חגגתי את החופש, כן. אז זה מין סימבול כזה של כל פעם, אני לא ידעתי שאני אמיצה עד שאמרו לי שאני אמיצה. כלומר, לאורך כל השנים, דברים שעשיתי קצת חריגים, קצת הרבה חריגים. כן. אבל הנושא הזה של העזה והאומץ, להיות מי שאני. וזה מה שניסיתי, בכל אופן השתדלתי להנחיל לליאור, מה שאני לא קיבלתי בבית. לא כי משהו לא בסדר. איך זה התקבל בבית שלך? הרצון הזה להיות חופשייה? בבית של ילדותי? כן. מוזר מאוד. ניסו להכניס אותי לתוך מסגרות. כן. אז נניח, לתת דוגמאות? כן? אוקיי. רציתי נניח ללמוד פסנתר. אז אבא שלי החליט שזה לא כל כך מתאים לבת שלו. אז אני הלכתי אז גרנו בחדרה, ואני הלכתי לקונסרבטוריום של אהרון גרוניך, אבא של שלמה גרוניך, הוא היה מנהל הקונסרבטוריום. אמרתי לו, אני רוצה ללמוד לנגן. אבל לא היה פסנתר, כי זה הייתה תזמורת חדרה. אז בואי תנסי תופים, הוא אמר לי, ואז התחלתי לנגן. עד היום יש לי את זה, והייתי הולכת בתהלוכה, דרורית הייתה מובילה עם תופים בחוצות חדרה. כל זה בלי שאבא שלך יודע. לא. גם ראשון נהיגה עשיתי בלי שידעו. כן, עשיתי המון דברים בלי שידעו. וואו. כן. אבל החלום של הפסנתר לא נגוז. בגיל 40, נכנסתי פסנתר הביתה, מצאתי מורה, ואני זוכרת את ליאור, הוא גם למד איתי. אני זוכרת שהבאתי את המורה, אמרתי, תחשבי שאני בת 6-7, ועכשיו ככה תלמדי אותי פסנתר. וכך היה, וגם ליאור ניגן. אני זוכר את זה. אתה זוכר? וואו. אתה זוכר את הפסנתר בבית בהרצל שם? לא, את זה אני לא זוכר. אני אגיד לך מה אני כן זוכר, שזה מגניב. היינו טסים הרי במכבי רמת גן, היינו טסים הרבה, והיו בתי מלון שהיה פתאום בהולדווי פסנתר. עכשיו, שני האנשים שידעו לנגן זה גילי מוצינזון, גם נגן. וליאור פתאום התיישב והמנגן. וואי, לא ידעתי. כן. איזה קטע. כן, ואנחנו כאילו, מאיפה אתה בכלל, מאיפה אתה מביא את זה? הנה, עכשיו אני לא ידעתי. מדהים. איזה קטע. אז איך החוויה של ילדות, שאת בעצם מנסה כל הזמן לצאת לחופש, וכל פעם סוגרים אותך? איך היית מתארת את החוויה הזאת? קשה מאוד. קשה, ממש ממש קשה. זהו, זה נשמע המון מלחמות. מלחמה, כן. אפילו בבית ספר יסודי הלכתי לשיעורי בנים, להיות בן, הייתי בן. גם בת וגם בן. וקיבלו אותי לשיעורי בנים. שאז זה בכלל היה... אז היה לבנות ארגז, ולבנים היה חמור. אז אני הייתי קופצת על חמור. והייתי משחקת עם הבנים, ומנצחת אותם. מדהים. מטפסת על עצים. עשיתי דברים, כנראה היה מין משהו פנימי, מין מרד פנימי כזה, מה שיכולתי לעשות. כי סך הכל לא הייתי ילדה מרדנית. זה לא היה מובחן כל כך, אבל בדברים הקטנים שיכולתי, אז עשיתי את זה. וגם אחר כך שגדלתי, תשאל, אז אני אספר לך, בבגרותי ובכלל, עד היום, שקשה לאנשים לקבל את אורח החיים שלי, צורת החיים, כן. מתי את מגלה, את יודעת, אני מכיר אותך, אבל לכאלה שלא מכירים, הרוחניות שקיימת בך היא מאוד מאוד בולטת, זה האורח חיים שלך בעצם. נכון.
מעניין אותי לדעת מתי את מגלה את זה. כילדה, מתי את מגלה שכאילו את גם מדברת בעוד שפות ובעוד... איפה זה... מתי אני מגלה? אני חושבת שזה היה טבוע בי תמיד. ברור. ואני לא ידעתי. בדיוק. לא ידעתי, אבל משהו ממש נזכרתי לא מזמן, איך נערה בתיכון הזמינה חברות אליה הביתה, ועשיתי אז אולי המקובל סיאנסים. עם כוס. וואו. היינו כאילו קורות לנשמה, והכוס, לפי א' ב', והכוס זזה, וככה, אני אומרת, מאיפה הבאת את זה? מדהים. מאיפה הבאת את זה? אין לי מושג. לא יודעת. זה כמו שבגיל 12 ביקשתי מההורים שיקנו את הספר חלומות של פרויד. כמובן שלא קנו. כי מה פתאום, גם כן, אני עד היום לא יודעת מאיפה המידע, הידע הזה הגיע לפתחי. אין לי מושג. וואלה. לא זוכרת רגע כזה של... שמישהו אמר לי על פרויד, ונגנבתי, ווואו, וזה משך אותי. אבל לימים, אחר כך מימשתי את כל הצד הפסיכולוגי והמוח, כל הנושא של המוח. אז בעצם, לאורך כל הילדות, נערות שלך, את חיה את זה, ואת פשוט לא... ואיזה תגובות את מקבלת? אבל הייתי מין סוג של קצת כן נזירית, סוג של... כי כשיצאתי עם בנים, אז זה היה כזה, לא היה ריחוק, זה לא היה... הייתי זהירה, בוא נגיד ככה. כן. מקובלת, אבל זהירה. אפילו התלוננו על זה. בנים. כן, הבנים התלוננו. ברור. בנים בגיל הזה לא אוהבים בנות זהירות. לא, אני אומרת זהירה, כאילו הייתה מילה אחרת לזה, אני לא אגיד אותה פה. כן. ואכן ככה, הייתי קצת נזירית כזאת, מין שומרת על עצמי. שמה? מה בעצם הייתה... אני לא יודעת, אין לי הסבר חוץ מאשר, אולי אלוהים שמר עליי. כאילו, לשמור, לא יודעת, אין לי הסבר. אולי יהיה לי. חלק ממה זו הסיבה גם, שאני חושבת שהיום אם אני מנתחת, גם ניסיתי בגיל צעיר. כן. וגם ליאור נולד כשהייתי צעירה, כן. מאוד. בת כמה היית? הייתי בת 22. שהוא נולד. כן. וואו. אני חושבת, בערך, 22, 23, משהו כזה. כי התחתנתי צעירה. באיזה גיל התחתנת? 21. אפילו השתחררתי מהצבא. וואו. לצורך זה. כן, כאילו, כן, הייתי בצבא, הייתי מש"קית חן, שזה בעצם איזושהי נקודה שהיא מעניינת, כי בסוף כזה, אנחנו מדברים מאוד על תנועה שהיא מנסה לפרוץ את הגבולות, ואז כזה בגיל צעיר, פתאום שמה על עצמה. נכון, אבל בשבילי היום, כשאני מנתחת את זה היום, פסיכולוגית, זה חלק מהיציאה לחופש. דווקא, בדרך. לצאת מהבית, כי די כבר במקום הזה. באמת, ההורים שלי מדהימים ועשו את המיטב, אבל זה היה מאוד מאוד דאגת יתר, כן, יש לי הרבה כבוד להורים שלי. כן, ואנחנו גם נדבר על זה שבעצם נולדת לבית של עסק משפחתי, שזה נכון. משהו שהוא גם מוטיב מאוד חזק במי שאת היום. משפחות, כן. אני לא תמיד מצליחה עם כל המשפחות, אבל עם הרבה כן. ברור, כן. ככה זה, ככה אנחנו מתקדמים. אני תמיד אומרת שמה שבא לפתחנו זה בעצם מקום שאנחנו רוצים ללמוד. ממש. אם מגיע אליי מטופל בחרדות, אז אני בודקת את עצמי, איפה, קטנה, אני לא אדם חרדתי, אבל יש, בוודאי יש מנעד מסוים, אז אני תמיד בודקת איפה אני שמה, ואתה גם כשאתה יודע. נכון. אורפונופונו. בדיוק, ממש. שכן, אנחנו גם נדבר על זה. כן, יש לנו הרבה משותף כן, לא, ואנחנו גם נדבר על זה שאני הייתי מטופל שלך, מאומן, בוא נגיד מאומן, לא מטופל, נכון. שליאור בעצם המליץ לי, זה היה אחד הדברים הכי משמעותיים שעשיתי, ויש לנו הרבה דברים שיעלו תוך כדי הסיפורים שאנחנו נספר פה. וואי, לא ידעתי. נראה לי, אתה יורד לעומק, יורד לרבדים. כן, זה מה שמעניין אותי. נהדר, אני איתך, אני זורמת, סומכת עליך. אז אוקיי, אז בואי רגע נגיע למקום של ליאור נולד.
יוצאת פה נשמה מאוד מאוד גבוהה. דווקא מעניין אותי הימים הראשונים, השנים הראשונות שלו בעולם, ומי את בתוך לאיזה עולם הוא בעצם יוצא? כאילו, לאיזה נוכחות הוא יוצא? עדיין לעולם הישרדותי, של דאגה, שהכל יהיה בסדר, ואבא ואימא וילד, והוא קיבל את כל האהבה ואת הכל. אבל תמיד היה משהו מיוחד. למשל, בגיל, איך שהוא התיישב, הוא כבר החזיק כדורסל ביד. נניח, כבר הבנו שהולך להיות פה משהו, שהוא כבר, ומהר מאוד הוא גם עמד, ואז הוא גם כבר התחיל כבר להקפיץ. זאת אומרת, הבנו שיש פה נשמה מיוחדת, ואני עבדתי, והייתה לו מטפלת דתייה, כלומר, עם כזה, שאני מנסה לחשוב איך... כיסוי ראש. כיסוי ראש כזה, ממש, כן. ואני זוכרת אפילו את הבן של הזמר אופרה, והיא הייתה מזמרת אופרה, אז ככה היא גידלה את ליאור, עם הבייליקים וכל האוכל האשכנזי. הוא גדל איתה, ממש. הוא אהב אותה. מדהים. ממש, כן. עד איזה גיל? דתי, משפחה דתייה. עד איזה גיל? אני חושבת עד, כי זה היה גיל 4, 5, משהו כזה. עם הגילאים קצת תהיה לי בעיה, כן, אני כבר אומרת. היית צריך להכין אותי, הייתי צריכה להכין רשימה. לא, זה גם, את יודעת, זה באמת הכניסה לפרטים שלי, שאני כל כך מעניין אותי, הדברים הקטנים האלה. אבל היא דיברה איתו, אני כמעט בטוחה שאותה אישה, אמא שביס, דיברה איתו על אלוהים, דיברה איתו על נשמה, אני כמעט בטוחה. כן. ברור שאז בכלל לא היה, אבל... ברור, משום שליאור ואני, הקשר שלנו, אתה תראה במשך הקשר שלנו הוא קשר נשמתי מאוד מאוד חזק, מעט מאוד ידעו על הקשר הזה. כן. הוא לא קשר פיזי חיצוני. כן. ושוב אני אומרת, לא כל אחד יכול היה לעכל את זה. מתי אתם מתגרשים? כשהייתי בת 27. אז אוקיי. היה בן 4, את זה אני זוכרת. עברתי ניתוח גב, הייתה שנה קשוחה. וואו. כן. מה היה לך בגב? שבר בחוליה. שזה מעניין כי גם ליאור. כל משפחת לובין יש להם את הבעיות גב, וגם לי כנראה. רק לי. צריך גם להגיד שמשפחת לובין היא משפחה מאוד אתלטית. מאוד. כאילו הגנים האתלטיים מגיעים משם בצורה מאוד כזה... משם. אני אומנם ספורטאית הייתי בהתאמנות קרקע ומכשירים, אבל מצד לובין... שזה גם יכול, זה מצד לובין... אולי גמישות, או אני גמישות, כן, הבאתי גמישות, אבל לובין גובה, קודם כל. גובה והם קופצים, קופצים לגובה, ואבא שלו היה אלוף קפיצה לגובה. כן. הוא עבר את אריק איינשטיין. וואו. כן. אריק איינשטיין היה אלוף קפיצה, ויאיר עבר אותו. מדהים. שחקני כדורסל, והסבא היה אלוף בצלחות חרס. אז כזה היה דבר כזה. מה, זה ירייה? ירייה בצלחות חרס. הוא היה אלוף, כן. אז משפחה של אלופים. מדהים. משפחה מיוחדת, מאוד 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 שורשית, ערכית. אני רוצה להגיד שיאיר נמצא איתנו גם פה היום. נכון. ולהגיד לו תודה על הנוכחות שלו. לגמרי. ושאנחנו רוצים עוד. נכון. בהמשך גם. בהמשך. משפחה באמת מיוחדת, כל כך שורשית, ערכית, מבוני הארץ. וואו. באמת, כאילו... יש ספר על שמם, על לובין, משפחת לובין. מדהים. זה יאיר יספר. כן. כן, בזמן. אז בגיל 4 אתם מתגרשים, ואז בעצם החיים משתנים. כן, אבל התגרשנו בטוב. כן. ממש ממש בטוב. חברים טובים. כן. האבא היה מגיע, צריך כדי לציין את זה, זה לא היה... כן. אחר כך השתנו דברים, אבל היה ממש... אני עברתי ליד ההורים שלי. איפה? ברמת גן. ברמת גן. כן, מחדרה לרמת אורדיה? גן. לא, פרוג. ליד מגרש כדורגל. כן.
אז בעצם ברגע הזה החיים של ליאור משתנים, אם אנחנו באמת שמים את הפוקוס על זה, אז החיים משתנים והוא פתאום מתחיל לחוות עולם אחר. לגמרי. שבעצם איפה מתחיל להיכנס הכדורסל או הספורט בכלל? אני חושבת, הוא כל הזמן היה עם כדור, כל הזמן בבית. כדורסל? כדורסל. כי ליאור טוב היה טוב בכל משחקי כדור. תכף נגיע למשחקי כדור. נכון, נכון. כן, כל דבר שהוא היה לוקח, הוא היה מצטיין בו. אז איך הבחירה היה בכדורסל? מתי זה, איך זה מגיע? מעניין, באמת מעניין. אני לא יודע, אתה יודע, זה קורה טבעי, כאילו כדורסל, הוא היה מקפיץ. דרך אגב, גם בגיל 2 הוא כבר עמד על הראש. כן. אני למשל בגיל 9 חודשים עמדתי על הראש. אני לא יודע אם עמדתי על הראש. לא, זה היה סיפור כזה, והוא בגיל 2, לי אין תמונה, אבל לליאור יש תמונה שהוא עומד על הראש עם ידיים ככה. מדהים. כזה יוגי, כמו יוגי. כן. את יודעת, למה אני שואל? למה אתה שואל? כי באמת שאני מנסה לחשוב, זה קרה כל כך טבעי, וגם גרנו ליד מגרש כדורסל. כן. יכול להיות, אתה יודע, שזה... יכול להיות, אחי, למה לא? כאילו, כדורסל היה לו בבית, היה לו גם כדורגל, היו כדורים בבית. ואז יכול להיות, הולכים למגרש, טוב, אני רוצה. בכיתה א' אני חושבת שזה כבר איכשהו נכנס כן. לקבוצה. כן. ושם התחיל ברמת גן. כן. כן, זה מעניין, את יודעת, גם אני, כשאני זוכר אותי כילד, אני זוכר את עצמי משחק כדורגל הרבה יותר ממה ששיחקתי כדורסל. מעניין. כן, ואני גם לא מצליח לשים את האצבע על הרגע יכול להיות שאמא שלי היה עדיף לה, יותר קרוב לה, מאשר לקחת אותי לכדורגל, וזה מה באמת יכול להיות. אבל משום שאני מאמינה בדברים שמתנהלים בזרימה, אז זה נראה כל כך טבעי. כן. אז בעצם מתי את מתחילה כזה להסתכל על הילד הזה ולהגיד, אוקיי, צריך פה... לטפח. כן. מתי זה קורה? האמת, עכשיו הזכרת לי, כשהוא נולד, זה כבר קרה כשהוא נולד. מה זאת אומרת? אז היו עגלות מאוד מאוד גדולות, מסיביות כאלה, שהילד היה שקוע בפנים, לא ראו כלום. היום הכל עגלות קטנות. אז זה היה מוסתר, ותמיד זה הפריע לי, הוא שוכב שם כמו איזה עציץ, והעגלה, כמו איזה... אין עולם. אין עולם, כלום. אז אני קניתי תמונות, והדבקתי תמונות על העגלה מבפנים, והייתי מדברת איתו, מספרת לו, על התמונות האלה. אז כבר... או המון המון דברים כאלה שלא נתתי לדברים לעבור סתם. אם היינו נוסעים באוטו, הנה מנוף, אז הוא היה מתחיל להגיד, הנה ננוף, וככה, כל דבר שהייתי עושה, הייתי מסבירה לו. קונה עיתון, מסבירה לו. לוקחת כסף, נותנת, עודף. הייתי ממש מדברת איתו בכל רגע נתון. זה מה שעשיתי. אני לא ידעתי אם זה טוב או לא, אף אחד לא אמר לי. אני זוכרת שזה היה חשוב לי גם שהיינו עושים באוטו כל דבר. עניין, סקרנות, כאילו עולם, אתה יודע, לגלות עולם ולא להיתקע באיזה... כן. את יודעת, זה מעניין ואני כנראה אקשה עלייך הרבה בשאלה... כן, אתה מקשה עליי, כן. כן, בשאלה הזאת, אז מאיפה? מה עובר לך בראש להביא את הדבר הזה וגם להביא אותו לידי יישום? בלי כזה, אתה יודעת, הספק שכל הזמן עולה לנו. וואו, לא היה לי ספק בכלל. אני אציין שכשהתגרשנו ועברנו לגור, אחרי שגרנו אצל ההורים שלי, עברתי לגור בבית. אז ידיד שלי הביא כלב, וידעתי שליאור, זה המתנה לליאור, סילבר. וואו. אתה זוכר? אתה זוכר את סילבר? לא, לא זוכר. על שם לו סילבר. אוקיי, זה מה שהוא בחר, אבל זו הייתה בחירה כל כך טובה בשבילו, כי בן יחיד. אם חד-הורית, אז היה לו כלב, החבר שלו, שזה היה ממש ממש טוב להוציא את כל האגרסיות שם. כן, שעולה פה עוד אלמנט מאוד משמעותי של לגדול כבן לבד. בן יחיד. אבל לפני זה אני רוצה באמת כזה לשים יותר ללכת ברצף שלנו, של מתי זה קורה שאת בעצם מרגישה שיש פה איזה משהו שצריך לטפח ולדחוף בעולם הכדורסל. כדורסל. אני ראיתי איך הוא היה חוזר מאימונים ומשחקים, כשכבר התחיל כבר לשחק. כן.
וראיתי שפעם המצב רוח ירוד, וככה התחלתי לחשוב מה עושים. עדיין עוד לא נכנסתי לתחום של אימון בכלל, זה עוד לא הייתי שם. אז ספרים, אם אני מבין ספרים, נכון. קראתי ספרים, אני זוכרת הספר של אליצור, ברוך אליצור, עם דיסק, אז היו קסטות אפילו, משהו כזה בתוך הספר על טיפול בכאב, או כל מיני כוחו של התת מודע. כל הספרים האלה כבר היו אצלי בבית. כן. וככה מהספרים האלה פיתחתי תוכניות לליאור. רק לליאור. רק לליאור. אז כאילו בכלל כל העשייה שאת עושה היום התחילה איתו. מגיל אפס. אבל מהכדורסל, כשראיתי איכשהו, כבר התחלתי לראות תנודות במצבי רוח, כבר התחלתי לראות מצב שצריך משהו לעשות. אז הייתי עושה כל מיני דברים מוזרים. כן, חכי, אל תתחיל, אני רוצה... כשאני חושבת על זה היום, אני אומרת, וואו, איזה אומץ. לא, אנחנו ניתן לזה המון מקום, כי עוד פעם, זה דברים שלא הרבה מדברים עליהם, ואת באמת תראי לנו איך הדבר הזה בא לידי ביטוי, ואני מאוד מאוד מאמין בדברים האלה, אבל נשאיר את זה קצת... בסדר, אני איתך. אתה מוביל את השיחה. כן. אז אני רוצה שעכשיו נתחיל בשני סיפורים. הסיפור הראשון הוא סיפור שליאור מגיע יום אחד ואומר לך... אני חושבת שגיל 13 כזה, כן. משהו כזה. כן. 14. שליאור מגיע יום אחד ואומר לך, אמא, אני רוצה לפרוש. דווקא נתחיל בפרישה. כן, בדיוק. גיל 13. גדול. שאת יודעת, אני אגיד לך משהו על זה. קודם כל, אני כילד, היו לי המון מחשבות לפרוש. אני פוגש היום... שזה טבעי. נכון. אני פוגש היום המון ילדים והורים בתוך העשייה שלי, שגם הדבר הזה עולה, רוצה לפרוש. והתגובה של ההורים היא כל כך מכווצת, שיש פה באמת סיפור שבגלל זה גם רציתי להתחיל איתו. אוקיי. קודם כל כדי לראות ששחקן כמו ליאור, שהגיע למימוש הפוטנציאל שלו, גם הוא פגש את הרגע הזה. בטח. ולראות גם את ההבדל בתגובה, ואיך זה וזה. אני חושב שזה גם התחלה מאוד יפה להתחיל להבין קצת את הדינמיקה שהייתה בינך לבינו. ספרי לנו. הוא קיבל מחבט טניס מהדוד מאיר, מארצות הברית, הוא חזר מארצות הברית. והוא התלהב מהמחבט, וזה היה סוף עונה. ואני שמתי לב, אני חושבת שזה היה הנקודה שתשומת הלב היא נורא חשובה. שמתי לב שבכל סוף עונה, נפילת מתח. בכל סוף עונה, כאילו נמאס משהו. כן. אני צריך שקט, אני צריך, כן. לא משנה. הם לא ידעו, עוד מילדים קטנים, עוד לא ידעו, אבל... וזה מה שנתן לי את הפתח, להבין איך להתנהל מול דבר שהוא בא ואומר, אני רוצה לשחק טניס עכשיו, זהו. כן. ככה, אני פורש. ובשלב הזה הוא כבר שחקן מוערך. כן, בטח. שהמועדון כבר מכיר אותו, המועדון כבר מתחילים לשים עליו עיניים, זה בטח. 13 זה כבר גיל שמתחילים לראות שיש פה פוטנציאל. לגמרי, כבר ברור שהוא מוכשר, כן, מוביל במחזור שלו. לגמרי. כן. בום. עכשיו, נכון, הוא לא אמר פורש, כי זה אתה אומר את זה, אבל זה נחמד. אבל כן, אני רוצה להפסיק, זהו. אז לקח לי, קודם כל, מה שחשוב זה לא מיד להגיב ולא מיד לענות. רגע, כאילו, להיות פרואקטיבי, לא ריאקטיבי. להבין, קודם כל, שיש משהו שעובר לו מבפנים רגשית, שהוא לא יכול לבטא. ואז אמרתי, אתה יודע מה, עכשיו אתה בפגרה, איזה יופי, בוא תנסה. למה מיד לעזוב? כך בוא, אני אסיע אותך, אז גרנו ברמת גן, נסיע אותך לבית הצנחן שם, היה שם מגרשי טניס. בית ברבו נראה לי, לא, ברמת גן, ליד, כן, אני חושבת שבאזור בית הצנחן, משהו כזה. אני אסיע אותך כל יום, אין בעיה. אתה תשחק, וככה, בוא תראה, תנסה. אני חושבת שהמוטו שניסיתי להנחיל, וגם אין לי מושג מאיפה זה בא, זה לא בא מההורים שלי, זה בטוח. זה לא לסגור דלתות. תנסה, תבדוק, תחקור, תסתכל, תקשיב,
תרגיש. הוא הסכים. שזה מתקשר גם ממש לדבר הזה שהיית עושה לו בעגלה, לאפשר לו את החקירה הזאת ואת הסקרנות. בדיוק, נכון, כל הזמן, בדיוק. שוב, באמת, זה הכל האינטואיטיבי, אתה יודע, אתה מחדד לי את זה, אז זה כאילו, זה מעלה לי את זה עוד יותר. זה לא שאני כל הזמן מסתובבת עם זה, אבל זה פשוט מחדד את זה. והוא הסכים. ואז הסעתי אותו, חיכיתי, והמאמן, לא פחות ולא יותר, בא אליי ואומר, תקשיבי, אני יכול להפוך אותו לכוכב על. מה, למה? כי הוא גם יד ימין, גם יד שמאל, וואו. כן, נו, זה היה נתונים... כן, רק את זה היה צריך לשמוע, אתה מבין? אבל זהו, ואני המשכתי בשקט, בלי לשאול, נו, מה אתה מרגיש? מה קורה? תעשה השוואה? כן, כלום. וואו. אפס. רק עשיתי את הפעולה להסיע אותו. ובפנים מה עובר לך בגוף? ברור, כאילו, נשימות. עכשיו עובר לי. נתחי נשימה, כאילו, כי יכול להיות שהוא יגיד, רגע, סליחה, אני כוכב, אני רוצה לשחק טניס, וכנראה היו הופכים אותו לכוכב. בוא. זה העניין, שיכול להיות שכן. כנראה. וכלום, רק לאפשר הרבה אהבה, הבנה. הוא כרגע בשלב של בחינה, הוא בחקירה עצמית. לא להפריע לו. אל תפריע לו. אז אני בולטת, ברור. אני תמיד רציתי לשאול, נו, איך היום? אנחנו, נכון, הורים כאלה. עוד תשמע סיפורים שהייתי כזאת. כן. עד שלמדתי. כן. זה כל למידה. לשמחתי. בסוף אנחנו יודעים, אבל מעניין איך זה הגיע. הוא פשוט בא ואמר, that's it. הניח את המחבט, וזהו. אז אמרנו בהתחלה יהיו פה המון כלים שאפשר לקחת אותם. עכשיו, אני חושב שהסיפור הזה הוא סיפור שאנחנו כהורים לילדים שבחרו באיזשהו ספורט, זה אפילו לא משנה. דרך אגב, זה יכול להיות נגינה גם. בטח, לא נכון, יודעת מה, נכון. נגינה? ילד שבוחר איזשהו משהו. מישהו מוכשר במשהו, וההורים גם מטפחים את זה. כן. לפעמים אתה יודע שהילדים מממשים את החלומות של ההורים. ואז הם דוחפים אותם עוד ועוד ועוד. מאוד. זה הדבר כן, מורכב. המון. כן. אז אני חושב שמה שאני בעצם מקבל פה, ואני חושב שיכול לעבור, זה המקום של פשוט לתת להם לבחור ולסמוך עליהם. אני חושב שמה שהבאת פה זה המון כזה, אוקיי, אני אסמוך עליו. וכמו שאמרת, יכול להיות שאם הוא היה אומר, אני הולך לטניס, הוא היה מצליח בטניס. אבל עצם זה שזה הייתה בחירה שלו, כן. שזה לא משאיר לו שום, את יודעת כמה אנשים, את פוגשת אותם כזה בגיל 40, שאומרים, וואי, רציתי להיות רקדנית ולא נתנו לי, ומצטערים על זה. נכון. אני חושב שהדבר הזה שאפשרת לו לקבל את ההחלטה בעצמו, זה המקום שבאמת נותן לו את הכוח להמשיך ברגע שהוא בחר, רגוע. בדיוק, זה חד פעמי. בלב שלם. לא היה יותר, זהו. וגם אני חושבת אני כן אמרתי באיזשהו שלב שאני מבינה אותו. אני מבינה את המקום שלו שתמיד, מה שאמרתי קודם, שכל סוף עונה תמיד יש איזו ירידת מתח. בטח. והם לא יודעים לאבד את זה. הילדים לא יודעים לאבד. אין להם הכוונה של עיבוד, חוויה רגשית, אז זה היה בצורה הזאת, זה הופיע בצורה הזאת, טניס. כי זה היה יכול להיות בצורה אחרת, כן? ואת יודעת, לא הרבה מדברים על החוויה הרגשית של ילדים מובילים. ממש. הרבה אנחנו מדברים על אלה שלא משחקים, לא מקבלים את זה. הילדים האלה שפתאום שמים עליהם עין, כל האנשי מקצוע פתאום מסתכלים עליהם וזה, ומדברים, ליאור לובין, לא מבינים עד כמה הילד הזה הוא חווה חוויה רגשית מאוד מאוד עוצמתית, כשבאמת יכולה להוביל לאיזו ירידת מתח מאוד חזקה, והחלטות שגויות. והחלטות שגויות. שזה... אני זוכרת שהייתי מאחלת לו כל פעם, בכל זאת אני אזרוק משהו כן, כן. מאחלת לו, לפני שהיה הולך לשחק, למשחק, אני מאחלת לך שלא תחשוב. כן. מה זה לא? כן, אני מאחלת לך שלא תחשוב. כי אם אתה תחשוב,
יכול להיות שאתה תתחיל לחשוב באמצע המגרש, כן לקלוע, לא לקלוע, לקלוע, לא לקלוע, הלך עליך, אין. צריך להיות בזון. כן. אם אתה בזון, אתה לא חושב, אתה פועל. כן. ואני זוכרת מגיל קטן, פימפמתי את זה. זה מדהים. מאיפה? שוב, כנראה מספרים שקראתי המון, אז לא היה, לא AI, לא גוגל ולא... כן. הרבה ספרים. גם התחום הזה של קואוצ'ינג לא... קואוצ'ינג, תודעה. זה התחיל מכוחו של לא, התת מודע. כוחו של התת מודע. אני זוכרת, זה הספר הראשון, 40-50 שנה, ממש. שהוא עדיין אחד הספרים הכי משמעותיים ומשפיעים שיש. ממש. הוא היה, אני חושבת, נקודת הפתיחה אצלי. אני אפילו למדתי פסיכולוגיה פיזיולוגית, ובעוונותיי, אם הייתי חושבת היום, אם הייתי יכולה לנתח מוח של עכבר, בפורמלין, להוציא מוח, לחתוך אותו סלייסים כאלה, כדי לראות את המרכיבים של המוח. בחיים לא הייתי עושה, כאילו, אז עוד הייתי נשואה, כשלמדתי פסיכולוגיה פיזיולוגית. כן, אבל היום, כאילו, איך עשיתי את זה? אבל כן, הייתה משיכה של המוח, של המיינד, איך כל הנושא של אני חייב להגיד לך, זה ממש נשמע, כאילו, הוא הגיע לעולם שלך, כדי שאת תמצאי את הייעוד שלך. יכול להיות. זה ממש כזה נראה כאילו את פוגשת את הקושי שלו, ואז את מתחילה ללמוד איך אפשר לעזור לו, ומשם הפכת זה כאילו, כמו שאמרת גם בהתחלה, וזה מאוד מתחבר, שהוא בעצם היה המורה שלך. נכון. אז זה ממש, רואים את זה, איך זה בא לידי ביטוי בסיפורים האלה, שאת אומרת ממש, כאילו, ראיתי קושי, התחלתי לקרוא, ללמוד, עוזרת לו, ואז ככה גם התחלת לעזור לעוד המון אנשים אחרים. כן. עד שהלכתי ללמוד קואוצ'ינג, עד שהלכתי ללמוד פסיכותרפיה, עד שהלכתי כל זה, עד כל התקופה הזאת זה הכל מלמידה. אני זוכרת שהתחלתי לעבוד בחברת אימון עסקי, ב-2001, סליחה, ב-99 או 2000. אז המנכ"ל, הבעלים, אמר לי, את מאמנת טבעית, את לא אימא. קודם את מאמנת ואחר כך את אימא. שהייתי כזה, אבל זו הייתה ההבחנה שלו. שאפשר לראות את זה. מעניין, כן. אפשר לראות את זה. שאני לא חשבתי על זה, כי עוד לא דיברו על זה בכלל. כאימון או קואוצ'ינג. ברור. אבל זה היה כנראה משהו אולי טבוע בפנים, שבה רצה לצאת, ואז למדתי כן, כן, והוא פשוט היה שם בשביל להוציא את זה. להוציא את זה ממך. מעניין, כן. שאני אספר עוד משהו לא. אני רוצה כי הוא היה מסתלבט עליי, הוא היה מסתלבט על כל מיני דברים, אבל הוא היה עושה. כן, כלומר, אני לא אספר, ובזמן שלו כשיגיע אתה תחליט, אבל הוא היה עושה. אני לא עניין אותי אם הוא מסתלבט, לא התייחס, לא עניין אותי. אני הבאתי את המתודולוגיה כל הזמן. יגיע. בנוגע לסיפור הראשון, אני חושב שאחד הדברים שאנחנו היינו רוצים להעביר פה, זה פשוט כזה, תסמכו עליהם, תשחררו את הפרשנות שלכם ואת האחיזה שלכם, תנו להם לחוות ולעשות את הדברים שהם מרגישים שהם רוצים לעשות, ובסוף גם אם זה לא יצליח, זה יאפשר להם לסמוך על עצמם. נכון, בדיוק. ואז הם יוכלו באמת לקבל החלטות מהמקום, מהקול הפנימי הזה שהוא לא מושתק. נכון. נכון, לימים כשהרצינו ביחד, ליאור אמר, ובדיוק הביא את אחד הסיפורים, זה לא מה לבחור, איך לבחור. בדיוק. הוא הביא את הפאנצ'ליין הזה, זה היה מאוד מאוד חזק. בדיוק, כי בחירה היא בחירה. בסוף את יכולה לראות כל בחירה בפני עצמה, ולפרש אותה בצורה שאת בוחרת לפרש אותה. זה היופי, אבל אחרי זה, אבל איך לבחור, זה הדבר המשמעותי. כן, נורא יפה, כי רק עכשיו אני מחברת בין ההרצאות שלנו למה ואיך שהוא הביא את זה. כן. וזה כאילו, אני הולכת אחורה. כן. אז יופי, כל מיני נקודות מתחברות. כן, זה מסר מאוד מאוד חשוב שאני חושב שאנחנו יכולים... ואנחנו צריכים להבין, לא להיות מומחים לילד, באמת להיות המומחה כדורסל לילד, אלא לצורך, לאתר את הצורך. אנחנו עוד נגיע לסיפורי... כן. וואו, עודד, אתה מצליח לשאול שאלות שזה מחבר אותי להמון דברים. רשמת. כל הכבוד. אתה יודע, אנחנו לפני
קודם כל תודה. לפני שהתחלנו את ההקלטה הזאת והשיחות בינינו, אז כתבת כל מיני סיפורים ושלחת לי אותם. נכון. והסיפור הבא שאני רוצה להעלות, זה סיפור שאת קראת לו, כשהאימא לומדת לשתוק, והאהבה מתרגמת לשקט. מתרגמת לשקט. אז זה עוד איזשהו סיפור מאוד מאוד מעניין, ואני חושב שגם, עוד פעם, נוגע בכולנו, בכל הורה שכזה מלווה את הילד שלו במסע שלו, בכל אחד והמסע שלו. המקום הזה של כזה להסתכל ולבדוק אם הוא מוכן, אם הוא לקח את הדברים, אם הוא עושה את הדברים, אם הוא הכין את עצמו, אם הוא אכל, אם הוא שתה, אם יש לו נעליים, אין לו נעליים. בדיוק. אז כן, ספרי על זה. כן, זה היה איזה רגע מכונן שקלטתי כשהוא מתכונן, כשליאור התכונן למשחק, לא לאימון, למשחק, יש לו ממש טקסים, הוא יצר לו טקסים. חלק מהטקסים זה להיות בשקט, לא סתם, אפרופו שקט, מוטיב מאוד חזק אצלו, וגם אצלי בחיים. אבל הייתי באמת מתעניינת, כביכול מתעניינת, שהיה לוקח את התיק עם הכל מסודר וזה. ואז אני ראיתי שזה לא מצא חן בעיניו, לא מצא חן בעיניו. ואז החלטתי לשאול, כי אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שאנחנו יודעים. אמרתי, תגיד לי, כשאתה מתכונן למשחק, מה אתה צריך ממני? אני בבית, אתה בבית, שנינו בבית, אין אף אחד. סילבר בטח היה, אבל זהו. וגם את מתרגשת. כן, וגם אני מתרגשת. כל השאלות שלך זה מגיע בהתרגשות שלך. ברור, נכון. כאילו שהכל יהיה בסדר והכל זה. מה אתה צריך? כן. הוא אומר לי, אני צריך שקט. כן. אני צריך שקט. מה שנקרא, תסתמי. כן. אל תשאלי אותי כלום. הוא היה עושה מדיטציה כבר אז, הוא היה מתקלח, היה מכין, הכנה, הוא היה ממש מתכונן. אז אני צריכה לדאוג, אם הוא מכין, הוא יודע בדיוק, הכל מסודר אצלו בראש. כן. מה הוא צריך לקחת? אז אני צריכה לשאול אותו אם לקחת את החטיף, הממתק, את השוקולד מריר, כן. וזהו. כן. הכל בעניין של לשאול. וזה שיחה של צרכים. ממש. אחת שבאים אליי לקליניקה זוגות, ואני שואלת על הצרכים, אני אומרת לך, הם לא יודעים. כן. הם לא יודעים. ברור. רגע, מה אני חושב שהיא צריכה? פתאום זה אור. אופה, לא ידעתי. אז עכשיו בואו נראה, תיתן לה את הצורך, והוא ייתן. כן. אז אותו דבר. וכך היה. עכשיו, האם היה לי קל? לא. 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 אבל היה מין שקט טוב כזה, מאפשר. כן. אני אגיד לך על זה משהו. את יודעת, אני עוד פעם נכנס למצב של ילד שגם שיחק כדורסל, והייתה התעניינות סביבו במשחקים. ואנחנו מרגישים את זה. אני הרגשתי את האחים שלי, ואת אבא שלי, ואת כל מה שקורה לפני משחקים, ובגלל זה אני יכול כל כך להזדהות עם מה שהוא אמר, וזה כל כך חשוב ששאלת אותו. כן, רק שאלה. כי איתי לא היה את השיח הזה, ואני הייתי צריך להכיל את זה. אז כאילו בסוף מה שקורה זה שאני לוקח על עצמי גם את ההתרגשות שלי, וגם את ההתרגשות שלהם, כי לא היה לי איך לדבר על הדבר ולהגיד, חבר'ה, תנו לי שקט. לא יכולת להגיד את זה. לא, כי לא שאלו אותי. זה מדהים, רק שאלה. זהו, בדיוק. אני חושב שזה כל כך חשוב לשאול את השאלה הזאת. הילדים, עוד פעם, לא מבינים עד כמה לחץ יש במקום הזה של הספורט התחרותי. שילדים בגילאי העשרה שלהם צריכים להוכיח ולהיות טובים ולענות אחרי זה על מה עושים ומה זה ואיך היה. והדבר הזה של רגע לשאול רגע, מה אתה צריך? מה חשוב לך? זו שאלה כל כך יפה. מה חשוב לך? זהו, אנחנו לא רגילים. לא לימדו אותנו את זה. נכון. לא מה אתה רוצה. כן. מה אתה רוצה, זו שיחה אחרת, לא ניכנס לזה, זה יותר אימוני. אבל מה חשוב לך? כשאתה מתכונן למשחק, אתה מתכונן לאירוע, למופע, זה יכול להיות למבחן. כן. למדת? נו, למדת על המבחן? כאילו, רגע. נכון. כאילו, מה חשוב לך עכשיו? וזה גם חוזר עוד פעם, זה חוזר לסמוך עליו. כן. לא, אני חושב שזה אחד הדברים הכי משמעותיים שאת מביאה פה בשיח הזה, שכאילו
לסמוך עליו. כן, אני באמת לא יודעת מאיפה זה בא לי. כלומר, זה לא... אני שמחתי עליו. זה יכול להיות גם שלא, את יודעת, יכול להיות כזה איזושהי אנרגיה שהוא הביא בתוך הזה שלו, היה לו הרי מבט, אני זוכר אותו כשהוא היה כבר בשנים שהוא שחקן מקצוען, אבל היה לו מבט שלדעתי זה לא היה משהו שקשור לגיל, זה היה משהו במישהו, מבט של אני על זה. כן, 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 כן. אני על זה, כאילו, עכשיו אני אומר את זה קצת, יש לי צמרמורת, כי אני זוכר איך זה היה מאוד נוכח אצלו. זה מין סוג של ידיעה פנימית, חיבור פנימי, עמוק, ואני שמחתי. וואו, עודד. דורית, אנחנו נסיים את הפרק הראשון עם זה. וואו. ואנחנו נביא בפרק השני טיפה יותר פרקטיקה וסיפורים אחרים. אבל את יודעת, אני חושב שזה רגע נכון כזה, אנחנו מדברים על זה הרבה זמן, וזה משהו מאוד מאוד מרגש. איך זה רקם אור וגידים עם החברים. כן. זה מדהים. וזו זכות מאוד גדולה להיות פה ולדבר על הנשמה הזאת שמופיעה לי בחלום לפעמים, ומאוד מאוד חסרה. בשבילי הוא נוכח. אני לא יודעת, כשנגיע לעולם הרוחני, כן. אז אם תרצה... הוא נוכח פה, את זה אני מרגיש. כן, הוא ממש נוכח פה, ואפילו בטוב, כן. באהבה. אני כן. מרגישה אהבה. ממש מרחב של אהבה. אז אני רוצה להגיד תודה לדורית. אני רוצה להגיד תודה לבנוביץ' תקשורת שמארחים אותנו פה ומאפשרים לנו את המרחב הזה. וואו. תודה רבה על זה. מרגש. וניפגש בפרק הבא. תודה רבה. תודה.